2, נקרא גם הליכת חייל. אנחנו בעצם בתרגיל הזה הולכים לאזן את התנועה של הרגליים, למי שיש בעיה בהליכה, הוא משפיע בעצם על הקרסוליים, על הברכיים, על האגן, מפרקי הירך, בכתפיים וכמובן גם גב. בעצם אנחנו רוצים לאזן את התנועה של הכתפיים והתנועה של האגן, תנועה כמו שמדמה הליכה. מה שאנחנו עושים, ואני אדגים את זה משתי זוויות, נמחים אוויר ומרימים רגל אחת ויד נגדית ל-90 מעלות, פה יש ל-90 מעלות, כאן יש ל-90 מעלות, אני לוקח אוויר, כשאני מוציא אוויר אני מחליף רגליים, לוקח אוויר, מוציא. שימו לב, התנועה של ההורדה היא קבוצת אוויר. אוקיי, אז בעצם התנועה היא מאוד פשוטה, היא החלפה של הידיים והרגליים. שימו לב, יד ורגל נגדית, לא אותה יד ואותה רגל. יד ורגל נגדית, אנחנו רוצים ליצור אלכסון, ואנחנו רוצים את זה בצורה כזאת, כשהוצאת האוויר בהורדת הרגל. אז דגש אחד זה הנשימות, דגש שני זה שהרגל תגיע מקסימום 90 מעלות ועד גם ל-90 מעלות, לא לעבור את זה, אין טעם, זה סתם ליצור לחץ בגב. אוקיי, את התרגיל הזה בעצם אנחנו עושים 40 חזרות, כלומר 1, 2, 3, 4, 5, ככה אנחנו סופרים עד 40, כמובן אם זה קשה אנחנו מפסיקים לפני זה, אבל מקסימום 40 חזרות, נחים, לוקחים כמה נשימות עמוקות לבטן, ועושים את זה עוד פעם, ככה 3 סטים של עד 40 חזרות, או 30 שניות, זה 30 שניות, 40 חזרות זה בערך יוצא אותו דבר. אני אראה את זה גם מהצד. אז שימו לב שיד ורגל עולות ב-90 מעלות, בהוצאת אוויר אני מחליף. שימו לב, גם פה, אם לא נוח לכם להרים את הברך עד לכאן כי כואב משהו במפרק ירך בגב וברגל, אז זה בסדר גם להרים אותה רק עד לגובה מסוים, גם היד, לא חייבת להגיע ל-90 מעלות, אנחנו רוצים שזה יהיה נוח, גם אם זה פה, אבל גם כאן אנחנו רוצים לשים לב ששתי הרגליים תמיד מגיעות לאותו גובה, אנחנו לא רוצים שרגל אחת תהיה נמוכה ואחת גבוהה אותו, אוקיי? אנחנו רוצים ששתי הרגליים והכתפיים יהיו באותו גובה. אוקיי, אז 40 חזרות או 30 שניות, כפול 3 סטים עם מנוחה של כמה נשימות בין לבין.